כמה ימים לאחר שמנהל התרופות האמריקני דחה מתן חיסון שלישי לכלל האוכלוסייה, הגיעו אתמול קצת בשורות טובות, לפחות לתומכי החיסונים. I'm very pleased to announce that we have the first data to demonstrate a robust immune response and a satisfactory safety profile for the Pfizer BioNTech mRNA vaccine in children 5 to 11 years of age. ההודעה הזאת הגיעה לאחר מחקר שערך כמה חודשים, ובו נבדקו יותר מ-2,200 ילדים בני 5 עד 12. המינון שניתן להם הוא שליש מהמינון למבוגרים בשתי מנות בהפרש של 3 שבועות. תופעות הלוואי היו מינוריות ודומות לתופעות בקבוצות הגיל האחרות. He did have a sore arm after it. He had a low-grade fever, but he's been fine. You just gotta do it. It's something that can help the world get back to normal, and no one wants COVID to go on forever. תוצאות מאוד מבורכות, זה בהחלט בשורה שאנחנו מבינים שהתוצאות של פייזר לפחות גם מראות על יעילות ובטיחות גבוהה של החיסון גם של הילדים הצעירים. כעת צפויה פייזר ביונטק להגיש בהקדם את תוצאות הניסוי למנהל המזון והתרופות, ה-FDA, ולבקש אישור חירום כדי לזרז את התהליך. I'm sure that the FDA advisory committee will be weighing the risk benefits. We know there are lots of cases in children, but the risk of dying is still very, very low, so that risk benefit is going to be very important to be weighed. בכל הנוגע אלינו, נראה שבישראל מתכוונים הפעם להמתין לאמריקנים ולא לנהוג כפי שנהגנו עם מנת החיסון השלישית, שניתנה כידוע ללא אישור ה-FDA. זה הרבה הרבה פחות בוער. הסיבה העיקרית לחסן ילדים, והיא סיבה מאוד חשובה, היא למנוע תחלואה ואת הפצת המחלה בהמשך, אבל זה לא בוער לנו כמו שבער לנו לחסן את המבוגרים במנה השלישית. הערכה היא שהחיסון יאושר לשימוש בילדים בארצות הברית עד לסוף אוקטובר, צעד קריטי בעבור מערכת החינוך האמריקנית. לא פחות מ-2,000 בתי ספר נסגרו מתחילת שנת הלימודים בגלל ההתפרצות של וריאנט דלטה. It's exciting. I mean, we already talked to our pediatrician about it for our 5-year-old, so just as soon as we can get it for her, we plan to do so. We don't know what's really in there, so I'm in fear that it will probably make him sick. בהמשך צפויות תוצאות גם מהניסוי בתינוקות וילדים בני חצי שנה עד 5, שם המינון שנבדק הוא עשירית מהמינון למבוגרים. כך שייתכן וכבר בחורף הקרוב, כל אדם מעל גיל חצי שנה יוכל להתחסן מפני קורונה, אולם כפי שראינו במקרה של מנת הדחף, במנהל התרופות זהירים מאוד ולא ממהרים, במיוחד כשמדובר בילדים.